Hello, I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. This is a library. I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. אחת הבנות האנושיות בתוכנית, נכון? הצמחונית. את לא יכולה לאכול פרה אחרי שאת מסתכלת לה בעיניים. אז מה את אוכלת פה בעצם? פרגיות. פרגיות זה לא חיה? אז אמרת לי, מה ההבדל בין פרה לעוף? אז אמרתי לה, איקיום זה ציפור, ופרה זה חיה. זה ההבדל.